בהיעדר שלום, מרכז פרס מזכיר את החלל האופטימי שלו מול הים לאירועים שונים. לבוקר אחד הוא הופך למכון כושר לרגל השקת בגדי ספורט חדשים. הפרזנטורית נינטי היחידה שלו מזיעה כאן מול האורחים. את זה היא עשתה מראש, בסרטון הפרסומת החדש, בתנאים מבוקרים. שאתה לא מבין בכלל, אפילו אני לא הבנתי, אפילו הגוף שלי לא הבין. זה היה יום אחרי זה באמת שהייתי מושבתת. פה נהניתי מזה, מהריקודים, מהספוט, להזיע, זה מדבר אליי להלאה. בין האורחות מאיה דגן, שמצליחה להוציא מנינט על הבוקר קולות משונים. תקציר הפרקים הקודמים. לפני יותר מעשור, הזוכה הטריה של כוכב נולד, לוהקה לטלנובלה היומית, הלהיט של חברת יס. השיר שלנו, חברתה הטובה מיקי, הייתה השחקנית האנונימית אז, מאיה דגן. תגידי לי, למה את פה בקפיטריה ולא ניסית לקבל לבית ספר? את שרה יותר טוב מכולם שם. בהמשך הסדרה גם רונה לי הצטרפה. והאחזות הנחל בסיני. וגם היא הבוקר כאן. לא, אני לא עומדת לידי. את לא עומדת לידי. אפילו, אני לא יודע מה להגיד, אני לא יודע מה להגיד. מי את? מה את? מה? מי שמח? אני מחלפת רעים. נוסטלגיה? אימאלה, אתה יודע כמה זמן לא ראיתי אותה? לא, לא התראינו? יש לך פה את העקבים מהאור? אוי, בבוי. נקרא גם לרן, הוא גר קרוב ביפו, נעשה בכלל. התקף הנוסטלגיה הזה לא מגיע סתם. כבר כמה חודשים שהשיר שלנו משודר בלופים אינסופיים של שידורים חוזרים. את רואה את השידורים החוזרים, נינט? לא, אבל כל הזמן מדברים איתי על זה. מה, את חייבת לראות? אני חייבת. את חייבת לראות. לא, לא, אני חייבת לראות את זה. את חייבת רק בשביל להאמין, להאמין מה היה, מה היה, איפה, מה קרה שם, איפה הכל השתבש. שדעת לא לחזור לשם. לא, קודם כל זה היה מקום נהדר להיות בו. זה היה כיף, היינו תמימים וצעירים, מה קרה לך? אני נורא מקווה שבעקבות זה יעשו עוד עונה. מה שקרה? נינט עוזבת את הארץ, אני לא יודע מה... תחזור בשביל זה. או שיעשו רימייק ב-LA. זה אחד האירועים האחרונים שבהם אפשר להתחכך עם נינט. לפני שתטוס עם יוסי והילדה אמיליה, לנסות חיים וקריירה מעבר לים. למה אתה עושה לי עצוב, כאילו? למה? למה? עצוב לך כבר, את מתחילה לחשוב? למה תתגעגעי? מה את נפרדת? כן, ברור. בעיקר כי נתגעגע הכי למשפחה שלי. כן, זה קשה. אבל זה, אנחנו לגמרי כזה הולכים לחוות ולעשות כיף. ועד שאין לי כוכב על המדרכה, אני לא זזה משם. מה קרה לך? כוכב מהחוצה בכוכב נולד, מהגמר. כן, אני אקח העתק. אני אבקש מטוב עלי, אם היא תוכל להשאיל לי את הבגד שוב. ואולי לא רק נינט? עם כל ההתפתחויות הפוליטיות האחרונות, גם רותם סלו חושבת שהרעיון של נינט הוא פתרון לא רע. רוני דניאל מוסר דש. נשארת? בארץ? כן. לבינתיים. בינתיים. נראה מה יהיה עם ליברמן בגדול, אבל לבינתיים כן. זה נינט עוזבת? אני נט עוזבת, אפשר להבין אותה. לא יכולה להגיד בנימה קצת יותר רצינית שאני לא מודאגת מלאן, מה הכיוון שאנחנו הולכים עליו.